זה קודם מי שברך לשניים המשתתפים הקבועים שלנו, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותם, יחזרו להיות חלק, להשתתף איתנו בריאים ושלמים, לאורך ימים ושנים. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ובכללם ישלח רפואה שלמה לצבי בן זוריה ולשלמה בן צברסה. הקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם ברחמים, ישלח להם רפואה שלמה, אל נא רפאנה להם, אל נא רפאנה להם, אל נא רפאנה להם, זכות התורה תגן באדם. בכלל הברכה יברך את אבישג חווה בת רחל, ישלח לה רפואה שלמה, אל נא רפאנה לה, אל נא רפאנה לה, אל נא רפאנה לה, זכות התורה תגן באדם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיה ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, מלך מלכי המלכים ורחמיו ישמרם וחייהם, כל צרה ונזק יצילם, ישלח מלכה הרווחה והצלחה בכל מעשי ידיהם, בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו, ויקוים בהם מקרא שכתוב, אורך ימים בימינה, בשמאלה, אושר וכבוד. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אומר רש"י, אחרי שסידר לך את כל האלופים של עשיו, אז הוא מסדר עכשיו את התולדות של יעקב. אומר רש"י, וישב יעקב, הפשתני הזה נכנסו גמליו טעונים פשתן, הפחמי תמה, אנה ייכנס כל הפשתן הזה? היה פיקח אחד משיב לו, ניצוץ אחד יוצא מהמפוח שלך ששורף את כולו. ככה יעקב ראה את כל האלופים הכתובים למעלה, תמה ואמר, מי יכול לכבוש את כולם? מה הכתיב למטה? אלה תולדות יעקב יוסף, וכתיב היה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. ניצוץ יוצא מיוסף שמחלה ושורף את כולם. לפלא פלאות. מה הולך שם? יש פשתני. בן אדם עם גמל טעון פשתן. הגמל עמוס, הוא לא רואה אף אחד. הוא מוביל את הגמל שלו, את כל מי שהוא רואה הוא מועך. ויושב שם הפחמי שלו, הוא לא יודע מה עושים. מה עושים? בא פיקח אחד, אומר לו, אדוני, מה אתה דואג? ניצוץ אחד שורף את הכל. זה כמו, יבוא לכאן עכשיו, אנחנו נזמין איזה נגר, שיכניס לפה את הארון ספרים כפול שתיים מזה, הוא עומד פה בחוץ עם הארון ספרים, הוא אומר, איך אני מכניס לפה? איך? זה לא נכנס. יבוא מישהו ויגיד, מה אתה דואג? תדליק את כולו, תשרוף, תכניס לפה. תעשה פה ערימת תפר, חזק וברוך. זה פיקח, זה אפילו הטיפה של החלם לא הייתי עושה אותו. מה הפיקח הזה אומר לו לאותו גמל, לאותו פחמי? הוא רואה גמל טעון פשתן, מה אתה דואג? ניצוץ אחד, מדליק את הכל. אדוני, אבל איפה אתה הולך? איפה כולם ייכנסו? היה אומר רב נוימן, רב יעקב נוימן, היה ראש ישיבת אור ישראל בפתח תקווה. אז הוא אומר, באמת, הפשתני הזה הולך בדרך, ואת כולם הוא מועך. כולם באמת נמצאים במצב כזה, אני לא יודע מה לעשות, לא יודע מה לעשות. בא אחד אומר לו לפחמי, אתה לא צריך לדאוג. התפקיד שלך זה לא לדאוג, התפקיד שלך זה להמשיך במלאכה שלך. אתה אל תדאג. אם אתה תעשה את המלאכה שלך נאמנה, אז הכאב ראש במקום לעבור לך, יעבור לפשתני. בגלל שהפשתני כשהוא רואה ניצוצות עוברים, אז הוא כבר יתחיל לדאוג, רגע, מה אני עושה? איך אני עובר שם? במקום שאתה תדאג לאיפה הפשתן הזה ייכנס, הוא יגיד, איך אני עובר שם? יש שם ניצוצות של אש עוברים. ככה אומר לו הפיקח ליעקב אבינו, אתה רואה את כל האלופים של עשיו? אבל יצחק אמר, והיה כאשר תריד ופרקתהו לו מעל צוואריך. כל זמן שהכל כל יעקב, אז אין הידיים ידי עשיו. כל האלופים של עשיו האלו, זה רוח, זה סתם, זה פשתן. אם אתה, במקום להיות באדישות, במקום להמשיך ככה, להיות במצב כזה של, אני לא יודע מה לעשות, אתה תמשיך את המלאכה שלך כרגיל, תמשיך לדפוק בפטיש. הכאב ראש לא צריך להיות אצלך, הכאב ראש צריך להיות אצל עשיו. איך אני מצליח עליו, לא איך הוא מצליח עליך. ככה זה אצל יעקב אבינו, ולכן, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה ובית עשיו לקש. ככה אנחנו צריכים לדעת, הכאב ראש הוא לא שלנו, הכאב ראש הוא שלהם. הם מנסים לפגוע והם לא מצליחים. אנחנו צריכים להמשיך כרגיל. כל זמן שקולו של יעקב נמצא, נשמע בבתי כנסת ובבתי מדרשות, אז אין הידיים ידי עשיו. ורש"י הידוע
וישב יעקב, ביקש יעקב לקש, לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. ביקש יעקב לשב בשלווה. יש פירוש נפלא שאומר המעריץ דושינסקי. כתוב שיעקב אבינו, למה הוא ביקש לשב בשלווה? רש"י אומר, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלה שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה. אז למה באמת יעקב רצה לשבת בשלווה בעולם הזה? בגלל שיעקב קיבל את הברכות מיצחק. יעקב קיבל ברכות מיצחק. כתוב ש... ויתן לך אלוהים, מטל השמיים, משמני הארץ, וגם ותירוש. כל אלה זה ברכות פה בעולם הזה. כל אלה ברכות פה בעולם הזה. אומרים שפעם אחת, זה נראה לי עשו בבלז, עשו סיום, עשו... נראה לי אצל הסרשון מבלז, האדמור הסרשון מבלז, עשו סעודת סיום גדולה, ובאמצע בסעודת סיום, אז האדמור אמר את הדבר הזה, הוא אמר שפעם אחת יעקב אבינו עשה סיום מסכת. עשה סיום מסכת. ובשביל הסיום מסכת, אז הוא עשה, תערוך לפני שולחן, עשה סעודה גדולה כמו שצריך. זאת אומרת, בין הדברים, בתוך כדי, פתאום הגיע עשיו. והעשיו רואה שיעקב אוכל, יש לפניו שולחן, לא לא, יעקב, עשינו חלוקה, אתה העולם הבא, אני העולם הזה, העולם הזה הוא שלי. אז אמר לו יעקב, נכון, אבל זה עוזר לי להבין את ה... זה עוזר לי להבין את הלימוד, זה עוזר לי... גם אתה יכול ללמוד אם אתה רוצה, כמו שאני יש לי פה את העולם הזה בשביל העולם הבא. אם אתה רוצה, בוא נשב נלמד, יהיה לך, בוא נלמד בגמרא בבא קמא, נשאר ללמד בבא קמא, והכל יהיה על מקומו בשלום. אז הוא אמר לו, ואיך זה? אמר לו, אם אתה תלמד את המסכת מההתחלה עד הסוף. אז הוא אמר לו, טוב, בסדר. הוא אומר, הם לומדים, יושבים לומדים בבא קמא, ושם יש בדף ע"ז, יש תוספות ארוך. הוא אומר, התחילו ללמוד עוד דף ועוד דף ועוד דף, עד שהגיעו שם לתוספות הארוך, תוספות קשה. הוא אומר, ועשיו, סגר את הגמרא, אמר, יאללה, אין לי עצבים לזה, והלך. אז הוא אמר, שמאז יש כאילו הסכם עם יעקב. אתה יכול לקחת את העולם הזה, אם זה עוזר לך, כאילו אם זה סעודת סיום, זה כל דבר שהוא קשור לעניינים של תורה ומצוות, יעקב קיבל גם את העולם הזה. טוב, זה במאמר המוסגר. למה באמת יעקב אבל ביקש לשב ושלווה? כי הוא קיבל את הברכות מאבא שלו. אבל יצחק באמת, כשהוא בירך, אז הוא חשב שהוא מברך את עשיו. הוא לא ידע שזה יעקב, אבל כל יעקב הידיים ידי עשיו. הוא לא הכירו, הידיים היו סעירות בגלל גדיי העורות של גדיי העיזים. אף על פי כן יעקב ביקש לשב ושלווה, כי הוא הבין, תשמע, במעשה, אז אני הייתי. אכפת לי מה יצחק חשב, הולכים אחרי המעשה. אם הולכים אחרי המעשה, אז בוא נראה מה היה אצל יוסף. יעקב לקח את לאה, הוא לא ידע שזאת לאה, הוא חשב שזאת רחל. למה היה כל הוויכוח בין יוסף לבין האחים? יוסף חשב שהוא הבכור, כי למעשה יעקב רצה לקחת את רחל. אבל בפועל, יעקב לקח את לאה. אז במעשה, ראובן נולד ראשון. אבל במחשבה, יעקב חשב שהוא לוקח את רחל. אז אם נלך מצד המעשה, אז ראובן הבכור, אז יוסף לא צודק. אם נלך אחרי המחשבה, אז יעקב לא צריך לקבל את הברכות. אז ביקש יעקב לשב ושלווה, כי הוא אומר, הולכים אחרי המעשה, אבא שלי ברך אותי, מה אכפת לי מה הוא חשב? אומרים לו, אם הולכים אחרי המעשה, אז קפץ עליו רוגזו של יוסף. אז אומר, תעלו, אדוני, אז יוסף פה לא מסתדר לנו. ככה אומר המעריץ דושינסקי. האלשיך הקדוש אומר, אפלה ופלא, ביקש יעקב לשב בשלווה. אומר שהקדוש ברוך הוא נשבע בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אבא הרחמן, אז הוא דואג לילדים שלו, אז את המניין של 400 שנה מתחילים למנות מהלידה של יצחק. ובאמת נמצא שגר יהיה זרעך, גרות, זה אצל יצחק. אברהם, כל הזמן מצאנו אצלו שהוא היה נע ונד, הלך למצרים, הלך לפלישתים, גירשו אותו, והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך. אברהם כל הזמן בא לקנות גם את מערת המכפלה, גם זה צריך לקנות בכסף מלא. אצל אברהם אנחנו רואים גרות. יצחק, גם גור בארץ הזאת ויהיה עמך. כתוב אצל יצחק, ויביאה יצחק האוהל השרה עמו. אצל יצחק היה אוהל. גרות, אז הגרות התחילה אצל יצחק. יעקב, 14 שנה, יעקב ישנם, יושב אוהלים, הוא באוהל. אין אצלו מושב קבע.
אחר כך 14 שנה בבית שם ועבר. אחר כך 20 שנה בבית לבן. יעקב כל הזמן נע ונד. אין אצלו מושב קבע. מתי כן התחיל להיות אצלו מושב קבע? אחרי שהוא חזר, סיים עם הפגישה של עשיו, כתוב שמה, ויעקב נסע סוכותה, ואיבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות, ואיקן את חלקת השדה, אדוני, אתה התחלת פה לקנות דברים, התחלת לבנות בית, אם התחלת לבנות בית, אז את כל מניין השנים מעכשיו עד הפטירה, אני לא יוכל למנות כחלק מהגירות של 400 שנה. ביקש יעקב לשם בשלווה, הקפץ עליו רגזו של יוסף, אם אתה תשב עכשיו בשלווה, אז אוי ואבוי, אז הילדים שלך יסבלו עוד כמה שנים. אז מוטב ליעקב שיסבול, ולא שיסבלו הילדים שלו. ביקש יעקב לשם בשלווה, קפץ עליו רגזו של יוסף. כך אומר אלשיך הקדוש, וזה ללמד אותנו מוסר השכל גדול. לפעמים, אז בן אדם רואה שהקדוש ברוך הוא מנדנד אותו, מנדנד ממקום למקום, ולמעשה כל הנדנודים האלו, זה כדי לטבחה באחריתך. העתקתי לשון שהרמח"ל כותב, שכל עילוי שהקדוש ברוך הוא רוצה ליתן לאדם או לעולם, כל עילוי, כל טובה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לאדם, אין מזדמן לו הטוב אלא מתוך עצה נסתרת, ועל כן יקרה לו קודם לכן צער. כל עילוי או טובה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת, בין אם זה לאדם, בין אם זה לפרט, בין אם זה לכלל, אין מזדמן לו הטוב אלא מתוך עצה נסתרת, ועל כן יקרה לו קודם לכן צער. אז הוא בצער, 22 שנה יושב ומתאבל על בנו, אבל אחר כך יוסף זכה 80 שנה למלכות. המלך היחיד בכל התנ״ך שמלך כל כך הרבה שנים זה יוסף הצדיק, 80 שנה. וזה איך, נכון, 22 שנה, אבל אחר כך כמעט פי 4 מלך, ויוסף הוא השליט, הוא המשביר לכל עם הארץ. זה, כל זה זכה יוסף. בגלל העצה הנסתרת שהייתה, וכמו שכתוב, הישלחהו מעמק חברון, מהעצה העמוקה של אותו זקן. הכל העצה העמוקה. אנחנו לא מבינים, אבל צריך לדעת שהכל הוא, הכל בגזרת עליון. כתוב שהאחים אמרו, ועתה לכו ונהרגהו. לכו ונהרגהו, אומר המדרש, רבי נתנאי בשיץ מביא מדרש פליאה, לכו ונהרגהו ונקצר את ברכת המזון. ככה מדרש פליאה. אומר רבי יונתן אייבשיץ, בוא תשמע את הקשר. בשביל להבין את הקשר, אז אני צריך להקדים לך 4 נקודות קצרות. דבר ראשון הוא אומר, כתוב שמשה רבנו לא נכנס לארץ, כי הגיעה שעתו של יהושע למלוך, ואין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימה. הגיעה השעה של יהושע. אז משה, זהו, יהושע צריך להיכנס. זה דבר ראשון. דבר שני, כתוב שאם משה רבנו היה נכנס לארץ, אז בית המקדש לא היה נחרב, והיה נשאר קיים, חי וקיים. זהו, היה בית המקדש אחד, לא היה לנו 3 בית המקדש. הקדמה השלישית, הגמרא אומרת שאת ברכה ראשונה, ברכת המזון, ברכה ראשונה משה תיקן, שנייה יהושע, זה נודה לך על הארץ, שלישית זה דוד ושלמה, ורביעית זה חכמים תקנו כשניתנו הרוגי ביתר לקבורה. הרי הרוגי ביתר לא ניתנו לקבורה, וכשניתנו לקבורה תקנו את ברכת הטוב והמתים. והקדמה הרביעית, יהושע היה מזרעו של יוסף. ומילא, אומר רבי נתן אייבשיץ, האחים אומרים, לכו ונהרגהו. אם לכו ונהרגהו, אז אם אני הורג אותו, אז גם אין את יהושע, כי יהושע הרי הוא היה מזרעו של יוסף. אם אתה הורג את הסבא, אין את הנכד. לכו ונהרגהו. אם אני הורג אותו, אז אין את יהושע. אם אין את יהושע, אז משה היה מכניס אותם לארץ. כי אין שהגיע, לא הגיע שעתו של יהושע למלוך. אין את יהושע. אז משה יכניס אותם לארץ ישראל. אם משה יכניס, אז גם משה יבנה את בית המקדש. אם משה יבנה את בית המקדש, אז קודם כל, אז את ברכה השנייה, במקום שיהושע יתקן, אז משה רבנו יתקן. זה לא יהושע. אין את יהושע, אז הרגת את הסבא, אין נכד. משה יבנה גם כן את בית המקדש, אז גם לא יהיה דוד ושלמה. זה לא דוד ושלמה יבנו את בית המקדש, זה משה יבנה את בית המקדש, ולא יהיה חורבן, אז גם לא יהיה את אנשי ביתר שהם ינתנו לקבורה. אז מילא, לכו ונהרגהו, אומר המדרש, ונקצר את ברכת המזון, כי ברכת המזון תהיה מ4 ברכות, תהיה לברכה אחת. ככה אומר רבי נתן אייבשיץ. כמה התורה שלנו מתוקה. אומר החתם סופר, ואביו
ועשה לו כתונת פסים. כתוב, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, וישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. אז אנחנו יודעים, מי עשה למי כתונת פסים, מושגים ביהדות? מי עשה למי כתונת פסים? מי? יעקב. יעקב עשה ליוסף. אומר החתם סופר, יוסף עשה ליעקב כתונת פסים. איך? אומר החתם סופר, לא. אומר החתם סופר, אפלה ופלה, כתוב על יהושע, אנחנו נקרא את ההפטרה הזאת בהפטרה של שבת חנוכה, קוראים את זה פעמיים בשנה, בשבת חנוכה ובשבת פרשת בהעלותך. כתוב, יהושע היה לבוש בגדים צועים, יהושע הכהן הגדול היה לבוש בגדים צועים. מה זה בגדים צועים? והוא עומד לפני המלאך, ככה לפני המלאך הזה עומדים עם בגדים צועים? לפני מלך בשר ודם לא עומדים ככה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין שהבגדים שלו היה להם ריח לא טוב. מה הכוונה? הילדים שלו נשאו נשים שלא קשרות לכהונה. זאת אומרת, לפי דרגתם הם נטבעו. זאת אומרת, הם עשו, לא לקחו נשים מיוחסות לפי מה שהם צריכים לקחת, לקחו פחות. זאת אומרת, יוצא עם ככה, שכשהבן עושה דברים טובים, אז מלבישים את האבא בלבוש מלכות. אבל כשהבן עושה דברים לא טובים, אז האבא הוא לבוש בגדים צועים. יוסף בא ואומר ליעקב, יעקב, אבא, תראה, הם עושים ככה וככה, אוכלים עבר מן החי, הם נוסעים ביניהם בבנות הארץ, וזה יש לנו דברים לא טובים. הם עושים לו דברים לא טובים, אז הוא אומר לה, הלבוש שלי הוא לא כתונת פסים, הלבוש שלי הוא בגדים צועים. אבל אתה, יוסף, שהבן זקונים הוא לא אומר, אומר התרגום, בר חכים הוא לה, אתה שאתה בן חכם, אז אתה עושה לי כתונת פסים, אז אתה עושה לי בגד טוב, לא בגדים צועים, אתה עושה לי דברים טובים. ויראו אחיו, כי אותו אב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו, ולא יחלו דברו לשלום. ולא יחלו דברו לשלום, אומר התולדות יעקב יוסף, כתוב שאצל הנחש, כתוב ש... ויאמר הנחש, הנחש אמר. אז למה היום הנחש לא אומר? אם היה כוח הדיבור לנחש, שכתוב ויאמר הנחש, היום אנחנו רואים שכל הזמן הלשון שלו בחוץ. זה אולי זכר למה שפעם הוא היה מדבר. אבל הוא לא מדבר, היום הוא לא מדבר כלום. אז הוא שואל איפה הכוח הדיבור שלו נעלם. אז הוא אומר, היות, זה באמת, הדיבור שלו נשאר. רק היות והקדוש ברוך הוא אמר, ואשית בינך ובין האישה, ובין זרעך ובין זרעה, תהיה שנאה בין האישה לבין הנחש. אז מרוב השנאה, אתה תוכל לדבר, אבל מרוב השנאה אתה לא תדבר איתה. אז ממילא הוא אומר, ויראו אחיו כי אותו אבא ויסנאו אותו. מרוב השנאה לא יכלו לדברו לשלום. באמת, הם יכולים לדבר, אבל מרוב השנאה לא מדברים. לכן הוא אומר שכל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. הוא אומר, מה העניין בנחש? שתלמיד חכם, אפילו שפגעו בו, אבל תשתוק. כמו שהנחש הוא שונא, אבל לא אף על פי כן. אדרבה, השנאה גורמת לו לשתוק, לא לדבר, לא להטיח את הדברים. אז ככה גם כן צריך לדעת. תלמיד חכם, אבל תשתוק. תדע איך אתה לשמור על, על כוח היה בירושלים. הרעבד של העדה החרדית היה רבי ישראל יעקב פישר. תלמיד חכם גדול, הרב עובדיה מזכיר אותו הרבה. היה בידידות איתו. אפילו שהוא היה ראשון לציון, היה רב ראשי מטעם הממסד. והוא היה בדין של העדה החרדית. זה שתי קצוות. אבל אף על פי כן, תלמידי חכמים, גם שזה ככה וזה ככה, יודעים למצוא את המכנה המשותף, כי תורה, זה תמיד תורה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. הגיע אליו פעם תלמיד חכם עם קבוצה של תלמידים, ואמר לו הרב, אני רוצה שהרב יבחן את התלמידים שלי, שהרב יבחן את התלמידים ויסמיך אותם להוראה. בהתחלה הוא לא רצה, הוא הפציר בו מאוד, אז הוא אמר לו בסדר, אבל בתנאי שאני בוחן אחד אחד. טוב, אז ראש כולל ישב בחדר, ואמר לאברכים, טוב, תעמדו בשורה, אחד אחד ייכנס. ישב אברך, אז הוא אומר לראש כולל, וכבודו גם יחכה בחוץ. טוב, הרב אמר, חיכה בחוץ. ואז הוא הקדיש מהזמן שלו, אחד אחד, ככה, אחד אחד, והרבה זמן, מאשר תשאל ככה בפורום כללי, אתה יכול להעביר את השאלה מאחד לאחד, אם זה לא יודע, זה יודע. טוב, סיים, קרא לראש כולל, אמר לו, תראה, כולם ענו, מי יותר, מי פחות, אבל כולם ענו. אז הראש כולל אומר לו, טוב, אבל אולי תורה היא ללמוד אני צריך, ללמדנו רבנו. מה עשית בזה? אז הוא אמר לו, אני כל ימי נזהרתי שלא לפגוע באחרים. אם אני אשאל פה עכשיו שאלה בפורום כללי,
ומי שביא פתאום זה ידע וזה לא ידע. איך אני אשפוך לו את פעי, אני אשפוך את דמו? אני לא מוכן לשאול שאלה בפרסיה, וזה ידע וזה ירגיש וואי, לא ידעתי. אז גם אני לא אשאל מישהו בפניך, אולי הוא פתאום יתבייש, הוא לא ידע, אחר כך הוא יתבשל מבפנים. אז העדפתי לא לשאול אותו. הוא, מספרים עליו, שהוא נפגש, באחת הפגישות שלו, עם המשודכת, והוא ראה שזה לא מתאים לו, כי דומני שזה היה איתו. זה לא ראה שזה לא מתאים. אין התאמה, זה לא, לא, לא בשבילו. אבל לא עשה חשבון, אני אלך לבית, ופתאום אני אגיד לא, אז היא תצטער, יהיה לצער למשודכת. אז הם עברו ליד גן ילדים, ואז הוא אמר לה, חכי רק רגע, ליד גן שעשועים, חכי רק רגע. הלך לנדנדה, התחיל להתנדנד בנדנדה. היא רואה בחור בן 18-19, התחיל להתנדנד בנדנדה, באמצע היום, עשתה ככה, בחור לא בסדר. עזרה לבית לאמא שלה, אמרה לה, מה קרה? הוא כנראה פג תוקף, לא, תגידי מהר לו, הורידה את זה. והוא ידע שזה ככה יהיה, בסדר, מצוין. אני לא פגעתי בה, היא אמרה שהיא לא רוצה. זה ככה עושה בשכל. אומרים הרב שלום זלמן אוירבך, שלפני שהוא היה נכנס לשיעור, אז הוא היה מסתגר בחדר שלו 20 דקות, ורק אחרי זה הוא היה יוצא לשיעור. אז שאל אותו פעם תלמיד, הרב, מה הרב עושה שם? אז הוא אמר לו, אני נכנס לפני להגיד שיעור. בשיעור, אז אני שוזר את הדברים, אני מוסר דברים שאני יודע מה אני מוסר. שלום זלמן אוירבך, לא צריך להגיד מי הוא ומה הוא, עמוד ההוראה בדור הקודם שלפנינו. אז הוא, אבל לפעמים אני רואה בחורים, שתוך כדי, זה משחק בחוט שלו, זה משחק בעת, בציצית, זה משחק, זה כואב לי. אז במחשבה ראשונה, אתה צריך להטיח בו, זה דברים קשים כגידים. מה אתה, זה אותי עזור, בערביים חיים נחצו להם ברות נשברים. מה אתה עושה מה השטויות שלך? אבל אם אני אגיד ככה, אז אני מבייש אותו ברבים. אז אני 20 דקות יושב ללמוד מוסר. אמנם אני רב וצריך למסור שיעור ברבים לתלמידים, אבל אני צריך להיזהר לא לבייש ברבים. זה גם כמה גדולי ישראל, גם שהיו ענקי הרוח, אבל הם לימדו אותנו מוסר לשעה ולדורות. גם כשאדם מהעיר, צריך שיהיה בצורה הנכונה, צריך שיהיה בעיתוי המתאים. וכמו שראינו אצל יוסף הצדיק, יוסף, בסוף הפרשה, רואה את שניים מסריסי פרעה שם, שואל אותם, בבוקר, מדוע פניכם רעים היום? אדוני, זה לא היום הראשון שאנחנו פה. מה זה מדוע פניכם רעים היום? אתה לוקח שר בממשלה, פתאום זורק אותו לבור בצוהר. זה פשוט שיהיה הפנים שלהם רעים. אומרים שמי שהיה בסביבה של יוסף לא היה אפשרות שיהיה הפנים שלו רעים. אין, זה לא ייתכן. אתה נמצא ליד יוסף, אין לך דאגות. אם יש לך דאגות, אם הפנים שלך פתאום רעים, אז זה באמת סימן שאלה. מדוע פניכם רעים היום? מה קרה? מה היו יומיים? ואז הם סיפרו לו מה שסיפרו. האדם צריך תמיד להעניק ולתת, להראות, ובאמת, מי לנו גדול מיוסף, ברוך גבר אשר יבטח בהשם, הוא לפי הדרגה שלו, לפי הדקדקו איתו, על עוד מילה אחת שהוא אמר, כי אם זכרתני והזכרתני, הוסיפו לו עוד שנתיים ימים. למה היית צריך לבטוח בשר המשקים? למה לא בטחת בקדוש ברוך הוא לבד? אבל טוב, גדולים צדיקים, אנחנו צריכים לקחת מזה את המוסר, בין אם זה בן אדם לחברו, בין אם זה הבן אדם למקום, הקדוש ברוך הוא יחיש ודור לדעת מגאולת עולמים, אמרה בימינו. אמרה, משכבה.